כשאדם יודע, אני מי אני? נשמה. הנשמה שלי קדושה. הנשמה של האדם הכי פחות. יש לה כוח לעמוד כנגד כל העולם הזה. עם כל התאוות. כשאדם יודע את הכוח שלו, אז הוא ינצח. היצר, מה אומר לה ונמה? הוא אומר לו, תראה, עשית הדבר רע, אתה רע, אתה רשע, זה שקר. אני טוב, הרע זה לא אני. הרע זה לא אני. רע זה שרה, שיתגבר עליך. ואם אני יודע שאני טוב, והרע זה לא אני, אני עכשיו אתפלל, ואני אתחזק בתפילות עד שאני יצא את הרע שלי. כל אדם צריך לדעת את זה. שאם הוא יודע להפריד, לעשות הפרדה, מי זה אני? זה הנשמה הקדושה. הרע זה היצר רע. ואם אני מתחזק בתפילות, אני כל יצרה אפשר לנצח אותו. כל עוד אדם יבוא, לזאת שיהיה חזק, ללכת מהמון תפילות, וכל עוד יצא מהרע שלו, אמן.